האם המודלים השונים והמחקרים השונים באקדמיה תורמים לעשיית שלום, P-Stadies, בעולם המציאותי? במשך 50-60 שנה נפתחו בהרבה אוניברסיטאות תוכניות לשלום, P-Stadies, ותהליכי משא ומתן, דברים דומים. יש המון מחקרים ג'ורנליים, יש מספר מודלים שונים. מה למדנו? במשך ה-50-60 שנה על הסוגיות הכל כך מרכזיות לחיים שלנו, במיוחד במדינת ישראל. אני חייב להגיד, לא הרבה. יכול להיות שהמודלים שלקחנו, במיוחד בתחום הפסיכולוגיה החברתית, לא מתאימות לתהליכים האלה הבינלאומיים. יש המון מחקרים ומאמרים וסדנאות וסימולציות, והמחקר שלי מלמד שבתוך עשרות כאלה אין על מה להצביע כתרומה ממשית. היחסים בין אנשים, דיאלוגים וקבוצות עבודה, סדנאות בין פלסטינאים ישראלים או בין תמילים וסנהילים בתוך חסרילנקה וכל מיני קבוצות הודים ופקיסטנים באזור דרום אסיה, בכל המקרים האלה מאוד קשה להצביע על שום תרומה ורוב התהליכים האלה נכשלו, הניסיון להפעיל את המודלים האלה במציאות לא מצליחים. השאלה אם זה אומר שצריכים לסגור את כל התוכניות, ואני אומר שלא. אלא צריכים לחפש ולהרחיב את המודלים. לחזור למודלים קלאסיים של יחסים בינלאומיים, מודל של עוצמה, של תורת המשחקים, מודלים של תיד ואיך להפסיק את התהליכים האלה. איך ל, לא רק לדבר, אלא גם איך לפעול אמצעי בוני אימון במקום הרבה סדנאות של הידברות, אלא לעשות שלום, שהצד השני יכול לראות שיש שינוי בהתנהגות, שיש שינוי באינטרסים, לדבר באופן ישיר ולא לחפש רק את האלמנט ההומני בין אנשים, אלא גם מהן המטרות המרכזיות של הצד השני. המודל אולי הקלאסי ביותר ואין מספיק מחקר על זה, אין מספיק שימוש במודל הזה, זה ישראל ומצרים, סאדאת ובגין באמצע סוף שנות ה-70, מה הוביל, איזה גורמים הובילו להמנהיגים האלה לעשות שלום, ולמה השלום הזה מחזיק מעמד, נקווה גם כן אחרי שינוי במצרים, כי יש, זה משרת את האינטרסים של המדינות. את המודל הזה צריכים אנחנו כאנשי אקדמיה ללמוד יותר. ולהפיץ את זה יותר ולראות איפה זה יכול לפעול במסגרות שונות.